נראה, נתחיל לראות קצת תורה זין, חלק שני. הבן אומר, מתחיל את התורה, כי מרחמם ינהגם. זה פסוק בספר ישעיהו. אז רבנו מפרש, מי ש... כי מרחמם ינהגם, רבנו מפרש את זה, היינו, מי שהוא רחמן, הוא יכול להיות מנהיג. וצריך לדע איך להתנהג עם הרחמנות. כי על רשעים או על רוצחים וגזענים אסור לרחם. וכן מי שאינו יודע איך להתנהג עם הרחמנות, אז יכול לרחם על תינוק של 4 ימים, לתת לו מאכל, צריך לגדול ולא לקטן כזה. כי קטן כזה צריכים לזון אותו רק על ידי חלב דווקא. על כן צריך לדע איך להתנהג עם הרחמנות, שלקטן כזה צריך לתת לו חלב דייקה, ולגדול מאכל הצריך לו. וכן על כל אחד ואחד צריך לרחם במה שצריך לו. ורחמן כזה הוא רק משה רבנו. כי הוא היה מנהיג ישראל, והוא יהיה מנהיג לעתיד, כי מה שהיה הוא שיהיה. כי משה רבנו היה לו רחמנות באמת על ישראל, הוא מסר נפשו בשביל ישראל, והשליך נפשו מנגד, ולא היה חושש על עצמו כלל. כי השם יתברך אמר לו, ואשך לגוי גדול, הוא לא השכיח על זה כלל. רק אמר, אם תיסח תעתם. כי הוא היה רחמן ומנהיג אמיתי, והיה עוסק ביישובו של עולם, שיהיה העולם מיושב מבני אדם, כי עיקר האדם הוא הדעת, ומי שאין לו דעת אינו מן היישוב, ואינו מכונה בשם אדם כלל, רק בחינת חיה בדמות אדם. ומשה רבנו היה לו רחמנות, והיה עוסק ביישוב העולם, שיהיה העולם מיושב ממולא מבני אדם, היינו בני דעה, כנזכר להן, כי הוא פתח לנו אור הדעת, כמו שכתוב, אתה הורית על הדעת כי השם הוא האלוקים. כי משה פתח לנו את הדעת, וגילה לנו כי יש אלוקים שליט בארץ. רבנו מתחיל את התורה בנקודה, וביסוד מאוד גדול רבנו מתחיל את הנקודה בנקודה של הרחמנות. אז נשים לב, קודם כל רבנו אומר שהמנהיג האמיתי צריך שיהיה רחמן. בספר המידות רבנו אומר, אם אתה, יש לך ספק להתקרב לצדיק רחמן או לצדיק קפדן, תלך לצדיק רחמן. אבל אני חושב שגם הקפדן הוא צדיק אמיתי. עם כל זה תמיד נוטה כלפי חסד, תמיד ללכת לכיוון הבחינה של הרחמנות. דבר נוסף, רבנו אומר, והצדיק צריך להיות רחמן, אבל אף על פי כן צריך לדעת שיהיה לו דעת אמיתית איך להשתמש ברחמנות. כי לפעמים אפשר להשתמש ברחמנות בצורה לא נכונה. רבנו אמר בדרך משל, שנותנים לתינוק מאכל שצריך לגדול, מרחמים עליו, אז נותנים לו עכשיו איזה חתיכת בשר, לא שייך, הוא צריך לאכול עוד זה, הוא צריך לאכול דייסה, הוא עוד לא יכול לאכול בשר. עכשיו רבנו מתכוון פה בדרך משל גם, הנמשל גם, זה מי שקטן בדעת צריך להמשיך לו דעת לפי בחינתו. מי שיותר גדול בדעת, בהמשך רבנו יותר עומד על זה. זאת אומרת, מה שרבנו נתן פה דוגמה של מאכלים, הרי הצדיק הוא לא שף במטבח לעשות מאכלים באיזה מסעדה או לאיזה סעודה, אלא רבנו התכוון, המאכלים זה רמז על השפעות רוחניות. כי הצדיק, נראה את זה בהמשך, הצדיק הוא נותן את כל ההשפעות, את כל הרוחניות הוא משפיע לעולם. אבל הצדיק צריך גם לדעת איזה מין השפעה לתת לכל אחד ואחד. לכל אחד הוא נותן לפי בחינת הדעת ששייכת לו. והצדיק יודע לברר, מי שיש לו כלים יותר לקבל אור גדול, אז הוא נותן לו יותר, פחות וכן הלאה. לכן גם הרבה צמצומים באים מהצדיק עצמו, וזה כמובן לטובתנו. אז הנקודה הראשונה שרבנו אמר פה, זה העניין של הצדיק צריך להיות רחמן. אז הנקודה השנייה הוא אמר, הצדיק צריך לדעת איך להשתמש עם הדעת. ולאחר מכן רבנו אומר, ומשה הוא שורש התורה ושורש הצדיקים, והוא פתח בעצם את כל דרכי הרחמנות, נראה את זה קצת בהמשך, את כל דרכי הרחמנות. ועכשיו רבנו אומר, ומה עיקר הרחמנות? מה העיקר של הרחמנות? שאדם זוכה לדעת כי השם הוא האלוקים. ואת, לרחם על מישהו ברחמים שיכול להיות שירחיק אותו מהקדוש ברוך הוא, לדוגמה, יש בן אדם שלא עלינו שטיין, ועכשיו הוא מתחנן שיתנו לו כסף כדי לקנות עוד בקבוק שתייה, עוד איזה בקבוק וויסקי. עכשיו, מה הרחמנות האמיתית? לתת לו או לא לתת לו?
אז אולי לפעמים צריך קצת לתת קצת כדי לעזור לו, אבל ודאי שאם אדם לא יחשוב ויבוא אליו בצורה לא נכונה וייתן לו, זה לא רחמנות אמיתית, הרבה פעמים זה אכזריות. ילד מטבעו כל הזמן מבקש, תקנה לי צעצועים, תקנה לי. אם לא ידעו להגביל במידה נכונה, זה לא רחמנות, זה הרבה לא אומר, הפוך, זה אכזריות, כי אתה מקלקל את נפשו. אז הרבה לא אומר, מהי נקודת היסוד שהכל עומד עליה של הרחמנות, שהצדיק צריך לראות איך ממשיכים רחמנות על עם ישראל, כי עיקר הרחמנות האמיתית שהיהודי זוכה לקבל דעת. ומהי הדעת? הדעת זה, וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם האלוקים, להכיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא. כמובן יש בזה, זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים, יש בזה הרבה מאוד מדרגות, אבל היסוד הראשון של כל העניין של רחמנות אמיתית זה העניין של הדעת, להמשיך דעת, להמשיך דעת לנשמות ישראל. בנקודה הזאת נחזור עכשיו להתחלה, שרבנו אמר כי מרחמה מנהגם, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו, אמן. קצת נגיד כמה נקודות מהנקודה הזאת. יש צדיקים שמטבעם הם קפדנים, ויש להם עבודה גדולה מאוד שהקפדנות תתהפך להיות רחמנות. ראיתי דבר מעניין, כתוב שכשאליהו הנביא ברח מאחאב ואשתו איזבל, הוא ברח, הוא הגיע למערה בהר חורב. בפשטות כתוב, חז"ל אומרים שזה המקום שבו ניתנה התורה לעם ישראל. ואז כתוב, לא ברעש השם, לא בקול גדול, כי אם בקול דממה דקה. כך כתוב הפסוק, שהקדוש ברוך הוא התגלה לאליהו הנביא ודיבר איתו שם. והמלבים, שידוע שהוא אחד המפרשים החשובים ביותר של של התנ"ך, הוא כותב שם, מה הכוונה לא ברעש ולא בקול גדול כי בקול דממה דקה? מה הכוונה? אז הוא אומר שם דבר מאוד מעניין, אומר המלבים, כותב, אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא, אני לא רוצה את הקפדנות שלך, אתה הרגת את נביא הבעל, דיברת קשות עם עם ישראל, עצרת קשמים, לא זאת הדרך שאני רוצה. אני רוצה שתחזיר אותה בתשובה בניחותה, ברגיעה ובשקט. אז המלבי כותב, אז אמר אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, אם כך אני לא יכול, זה בשבילי זה יותר מדי. כי אצל אליהו הנביא היה בירור מאוד מעניין, תכף נראה מה הבירור שלו, אבל הוא אמר לו, אני לא יכול, לא, אני קנאי. הוא אמר לו, אני יותר מדי קנאי לדבר השם, אני רואה שאנשים לא מתנהגים, אני לא יכול שלא להקפיד. הוא היה גבורות, אז הוא אמר את האמת, כי כתוב שגם אליהו הנביא היה גלגול, או אפילו לא גלגול, הוא קיבל את הנשמה של פנחס. אז בפנחס הרי בקנו את קנאתי, לכן מהותו של אליהו הנביא זה העניין של הקנאות. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם כך לך תמשך את אלישע בן שפט לנביא, אתה אומר שאתה לא יכול, אז בוא אליי, אתה כבר תהיה מלאך, תעשה שלום בכל העולמות, מלאך השלום, אבל בתור בעולם הזה, לך תמשוך את אלישע בן שפט. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הקנות, לא רוצה את ההקפדות. זאת אומרת, זה דוגמה למה שרבנו אומר, עד כמה המלבים אומר שם, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני רוצה שתחזור אותם בתשובה בנחת. דבר נוסף, הזכרנו את זה לפני כמה חודשים, יש מדרש, זה מדרש נפלא מאוד, זה נקרא דניאל איש חמודות, זה נקרא דניאל בגובה האריות, כי יש כמה ספרים על דניאל, זה נקרא דניאל בגובה האריות, וזה מדרש מופלא מאוד. שם מסופר שכשדניאל הטילו אותו, זרקו אותו לגובה האריות, הידוע, המלאך גבריאל בא והציל אותו. כשהמלאך גבריאל בא והציל אותו, אז המלאך גבריאל אמר לדניאל, טוב, עד שיבואו, ייקח קצת זמן עד שהם יבואו להוציא אותך מפה, אז לא נבטל תורה בינתיים. בינתיים, עד שיבואו להוציא אותך, לא נבטל, אז בוא נלמד תורה. גבריאל המלאך אמר לדניאל, אז הוא אמר לו, גבריאל אמר לדניאל, אני אספר לך, מה היה למשה רבנו כשהוא היה בשמיים, כשהוא בא לקבל את התורה. הייתי שם, אז אמר גבריאל עכשיו מספר מעדות ישירה מה היה כשמשה רבנו. אז הוא אמר לו, אחד הדברים שהוא סיפר לו, הוא אמר לו שהקדוש ברוך הוא שלח את המלאך מיכאל
למשה רבנו, והוא אמר, הקדוש הוא אמר למלאך מיכאל, לך למשה רבנו בשמיים, ותגיד לו שכל מה שהוא רוצה ללמוד, אתה תלמד אותו. שיבקש ממך ללמוד מה שהוא רוצה, ואתה תלמד אותו. המלאך מיכאל. אז משה רבנו, המלאך מיכאל בא, כל זה מספר המלאך גבריאל לדניאל. אז כשהמלאך מיכאל הגיע למשה רבנו, אז משה רבנו אמר לו, עכשיו אני מקבל את התורה, ואני צריך להניג את עם ישראל. אז אני רוצה לדעת איך להניג אותם. אז תיקח אותי לצדיקים שכבר היו בעולם, וזכו להיות צדיקים מאוד גדולים, ואני רוצה להתייעץ איתם, אני רוצה לשמוע מהם איך אני אניג את עם ישראל. ואז הוא הלך, מה שמסופר שם, הראשון שהוא הלך זה היה חנוך. לאחר מכן הוא הלך לנוח, לאברהם אבינו, ליוסף הצדיק, והאחרון זה לאמרם, לאביו, אמרם. וסיפורים מאוד מופלאים, השיחות שהיה למשה רבנו עם כל אחד מהצדיקים, עם חנוך, עם נוח, עם אברהם אבינו. המעניין, המשותף לשם, שרואים את זה, זה נראה שיחה של שניים שמתחזקים בעולם הזה בעבודת השם. זה ככה זה נשמע. מה הם אומרים לו? יש דברים משותפים. כל אחד סיפר לו את הסיפור האישי שלו. כי משה רבנו בא לכל אחד מהצדיקים, אמר להם, בבקשה, יש לי שאלות לשאול אתכם בעבודת השם, תלמדו אותי. וכל אחד לימד אותו. כל אחד סיפר לו את הסיפור שלו. זה מאוד מעניין איך שכל אחד מספר את הסיפור. לגבינו, הנקודה היא, שרואים מה שהיה הוא שיהיה, מה שאנחנו עוברים, מה שאנחנו עוברים, מה שאנחנו מתמודדים, רואים שזה ככה היה מימות עולם. זה כגון חנוך, משה רבנו אמר לחנוך, אתה זכית להיות ראש כל המלאכים. איך ילוד אישה זכה להיות ראש כל המלאכים? אז הוא מספר לו כמה דברים. מה הוא אומר לו בעיקר? עם מה הוא התמודד בעיקר, חנוך, שזכה להיות ראש כל המלאכים? היינו אומרים כוונות, ייחודים, עלה לעולם האצילות. הוא אומר לו, בעיקר התמודדתי עם מידת הכעס. זכיתי להיות ראש כל המלאכים, כי היה לי ניסיונות גדולים מאוד במידת הכעס, ואומר, וכשלטה ככה הלשון שלו, שמה אומר שמה, וכשלטה מידת הכעס על ליבי, הייתי בוכה כל הלילה, שאני אנצל מזה. כתוב בזוהר הקדוש שחנוך היה מצד גבורות, לכן היה לו ניסיון מידת הכעס. וזה אומר, בעיקר בזכות המידה, העבודה הזאת, הוא זכה להיות ראש כל המלאכים, חנוך. זה פלא, מה שלכאורה, העבודות הפשוטות שלנו בעולם הזה, עד כמה הם גבוהות, העבודות. אחר כך אמרנו עוד שתי נקודות, הוא אמר לו דבר נוסף, הקפדתי מאוד על ממון, נקודה של ממון מאוד הקפדתי. דבר נוסף שהוא אמר לו, ומעולם לא תפרתי, הוא אמר, הוא היה סנדלר, חנוך היה סנדלר. אז הוא אומר, מעולם לא עשיתי מנעלים מאור של חיה שהרג אותה בן אדם. רק החיות שמתו לבד, זה. כי ברגע שהרג אותה בן אדם, זה כבר יש באיזה אכזריות, לא עשיתי מזה מנעלים. והדבר האחרון הוא אמר לו, בסוף כל הרשימה, הוא אומר לו, הקפדתי על שמירת עיניים. זה, בזכות זה זכה חנוך להיות ראש כל המלאכים. ומאוד מעניין שהוא מספר שהרי באו ולקחו אותו לשמיים, הוא לא מת, הוא עלה עם גופו לשמיים. אז הוא אומר, שעליתי לשמיים, התחילו לבוא אליי מלאכים, ראיתי אותם, נבעלתי. זה לא פשוט לראות מלאכים בשמיים. יש מלאכים שהגובה שלהם זה אלפי קילומטרים, והם כולם מאש. אז חנוך אומר, פחדתי שהם ישרפו אותי. הוא אומר, ומיד, ממש הוא אומר, בכיתי שם. חנוך מספר, בכיתי, אמרתי, שורפים אותי ואני לא קיים יותר. מיד שהתחלתי לבכות, הקדוש ברוך הוא העלה אותי לפני כיסא הכבוד, וראיתי שם, לפני כיסא הכבוד, ראיתי כיסא מאוד מאוד מפואר, ולא הבנתי מה זה הכיסא הזה, כי ראיתי את בורא העולם יושב על כיסא הכבוד. אז מה זה הכיסא ליד כיסא הכבוד? אז כאילו חשבתי, עלה לי השאלה הזאת. אז הקדוש ברוך הוא אמר לי, זה הכיסא שלך, מחכה לך פה. אז זה שעבדת על מידת הכעס, ואז הוא אומר, והוא נתן לי נשמה של המלאך מתת, ואז כל המלאכים שפחדתי מהם כשעליתי הפכו להיות בעצם עכשיו הזה, אני אחראי על כל המלאכים האלה. וכל זה, על מה חנוך אומר לו, על זה שעבדתי על מידת הכעס בעולם הזה. אומרים את הנקודה הזאת, עד כמה בעצם
התורה, ובפרט מה שרבנו מלמד אותנו, בצדיקים, על עבודת המידות, על ההתחזקות, עד כמה זה גבוה. אנחנו אומרים, בסדר, אני עובד על מידת הכעס, כי לא רוצה להרביץ לאנשים. לא נוח לי כל כך זה, כל היום רק ללכת ולתת מכות. אז אנחנו לא יודעים עד איכן הדברים מגיעים, שזה כל כך גבוה כל הבחינה הזאת. אבל כל זה, רק עצינו, אמרנו את זה, בשביל השיחה האחרונה שהייתה למשה רבנו, הוא הגיע להיכל של אמרם. אמרם כבר נפטר, אבא של משה רבנו כבר נפטר במתן תורה. כשהוא הגיע להיכל של אמרם, אז אמרם אמר לו, בני, אני יודע למה באת לשמיים, לקבל תורה וללמד אותה ולהניג את עם ישראל. ראה והלמדך איך להניג את עם ישראל. ככה אמרם קיבל את משה רבנו. ואז הוא אמר לו, תדע לך, הדבר הכי חשוב שהכל עומד עליו, אל תכעס ואל תקפיד על אף אחד. ואפילו הוא אמר לו, אני יודע שהם יכעיסו אותך, והם לא התנהגו, הם לא התנהגו בסדר, ולא התנהגו כלפיך בסדר, ואף על פי כן, אל יעלה על לבך הכעס וההקפדה. ואז הוא אמר לו, כי כעס והקפדה זה בא מהשיגי עבודה זרה שיש בלב האדם, והרחמנות שאדם מרחם על הזולת זה עצם הנשמה האלוקית שלו. ככה זה הלשון שאמרם אמר את זה למשה רבנו. פה זה מה שרבנו אומר פה, העניין של לרחם, קודם כל עמידה פנימית, איך לדבר לשנית, הרב נראה, לפעמים גם צריך להוכיח, זה לא סתר, לפעמים להוכיח. אבא שמוכיח את הבן שלו, או לפעמים יכול גם להניש אותו, זה לא, הוא לא עושה את זה בגלל שהוא שנא, הפוך, הוא עושה את זה בגלל שהוא אוהב אותו. אם הוא לא היה אוהב אותו ולא היה אכפת לו, אז הוא לא היה מוכיח אותו. הוא עושה את זה בגלל שהוא אוהב אותו, בגלל שהוא מוכיח אותו. אבל היסוד של הקומה הפנימית, של עולם ההרגשה הפנימית, זה מה שרבנו אומר פה, זה צריך לבוא מתוך נקודה של רחמנות, והרחמנות בשעה שאדם מרחם, זה החידוש, זה חידוש נפלא מאוד, מה שהלשון שאמרם אומר את זה למשה רבנו, שברגע שאדם מרחם, זה הערה של עצם הנשמה האלוקית, ככה אומר לו, זה הערת עצם הנשמה האלוקית, ואילו הקפדה וכעס, זה סיגי עבודה זרה שנמצאים בתוכנו. אז בוודאי שכולנו יש בתוכנו, שאף אחד לא יגיש לך לישות דעת, לכולנו יש כעס, לכולנו יש הקפדות, הלוואי שאלו היה לנו הקפדות, הלוואי שאינו זוכרים, נזכה לזה, אנחנו עוד לא התייאשנו, אבל זה לדעת את זה כתמרור בדרך גם של העבודה שלנו, כי הצדיק האמיתי הוא יודע לרחם על עם ישראל. זה נקודה אחת בעניין של הרחמנות. נקודה נוספת זה תורה זין חלק שני, בתורה ח' חלק שני, אז רבנו מתחיל פה כי מרחמם ינהגם, אז העניין של הרחמים, תורה ח' זה התורה אחרי זה מסודרת בליקוטי מוהר"ן, תורה ח' זה גם התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו, שם רבנו מתחיל את התורה להוכיח, זה מצווה גדולה מאוד, הוכיח תוכיח את אמיתך כתוב התורה, אבל מיד רבנו אומר ולא כל אחד יודע להוכיח. אבל מעניין שאת התורה הזאת רבנו מתחיל בעניין של רחמים, ואת התורה השנייה רבנו מתחיל בעניין של תוכחה, התורה שמיד אחרי זה, אז הרחמים ותוכחה. בוודאי שזה אמת וזה אמת, כמו שאמרנו, זה בוודאי. הרי עם ילד למשל, עם ילד זה קל להבין את זה, אבל באמת זה לא רק עם ילד, זה גם צריך להיות גם עם עצמנו, עם החברים במשפחה. בוודאי שלפעמים חייבים להוכיח, וכמו שרבנו אומר, תוכחה זה מצווה גדולה מאוד, זה דאורייתא, זה מצוות דאורייתא, הוכח תוכח את עמיתך, כתוב את זה. רק כמובן שצריך לדעת איך להשתמש נכון בתוכחה. כי ברגע, דבר ראשון, כלל ראשון בתוכחה, ברגע שאדם בא לדבר עם השני, הוא רואה באמת נכון שמישהו פלוני לא מתנהג בסדר. אם יש משהו בלב, יש לזה הקפדה בלב, איזה כעס בלב, אתה פטור ממצוות תוכחה. וזה לא נכון מה שאמרתי. אתה לא פטור ממצוות תוכחה, אלא אתה אסור במצוות תוכחה. אסור לך להוכיח בשום פנים ואופן. ברגע שהתוכחה, אם אתה בא להעיר לשני ממידת הכעס, ואפילו שיש לך את ההערה הכי נכונה בעולם באמת,
אתה באמת בא, זה הדבר הכי נכון בעולם. אם אתה בא ממקום של הרגש פנימי, של כעס או של הקפדה, עדיף, על זה נאמר, שתיקה בשתיים, מילה בסלע ושתיקה בשתיים. בוודאי שאסור לדבר מתוך מקום של הקפדה. צריך לעבוד הרבה על הנקודה הזאת, שגם, אנחנו לא יכולים לא להוכיח, אנחנו חיים עם בני אדם, אם זה בבית, במשפחה, אישה, ילדים, הורים, חברים, וגם לפעמים אנחנו צריכים גם לדעת איך לקבל תוכחה. זה אי אפשר שלא להוכיח, זה לא מציאות שלא להוכיח. אדרבה, זה היה יותר קל אם לא היינו צריכים להוכיח, אבל לפעמים צריך להוכיח את זה, רק לשים לב מאוד, היסוד הגדול הוא לשים לב, ברגע שאנחנו מדברים מתוך רגש של כעס והקפדה, לא לדבר. לא, אז לא להוכיח. אז מה לעשות? ללכת איזה, ללכת לעשות שעה התבודדות, עד שש שעות התבודדות, קודם כל להסיר את הכעס מהלב. דבר ראשון, להסיר את הכעס מהלב. איך עושים את זה? מה? איך סובים את הפה באותו זמן? קודם כל, אין הכי נמי, אתה צודק. קודם כל, לדעת שזה האמת. קודם כל, לדעת שזה האמת. זאת אומרת, נכון שלקיים את האמת הזאת היא, זה עבודה, ולפעמים עבודה שלוקחת הרבה זמן. אבל קודם כל לדעת שזה האמת. למה אנחנו מדגישים את זה? למה מדגישים את זה? כי ברגע שאדם מקפיד, ובפרט אם הוא מקפיד על דברים שהוא רואה בוודאות שהוא צודק, ויכול להיות שהוא באמת צודק, יכול להיות שהוא צודק במה שהוא רואה, ואז הוא מבין שהוא חייב לדבר. היצרה נותן לו עכשיו תורות. אתה חייב לדבר. וזה צריך לדעת, קודם כל לדעת. לא מדברים במקום של זה. זה לא אמת לדבר במקום שיש כעס והקפדה. עכשיו, לזכות לשתוק, זה אין הכי נמי. כמה זמן למדנו ישב את הנקודה הזאת? 5 דקות, 7 דקות? זה, על כל דקה זה 10 שנים. לעבוד על זה שנזכה לקלוט את זה בשלמות. ודאי, זה העבודה של כל החיים שלנו, הנקודה הזאת. בנקודה הזאת של ההקפדה, מישהו שאל אותי, איך אני אעבוד על ההקפדות? הוא חשב שהוא מאוד מקפיד. אמרתי לו, אתה מקפיד, כן, אבל אתה לא משהו, אתה לא לקחת פה איזה אליפות או משהו. יש פה תחרות לא פשוטה בדור שלנו, בנקודה הזאת. אבל בנקודה של הקפדה צריך להיות כמו בלש פרטי. מה הכוונה? שאדם יהיה בלש של עצמו. וישים לב איך ההקפדה מתעוררת בתוך הלב שלו, לא אחרי שהוא כבר נותן מכות למישהו. או יורה במישהו. לא לחכות לזה שזה כבר מתפוצץ. אלא לשים לב איך זה מתחיל להתעורר בדברים קטנים, לשים לב, ומיד לעשות מילה אחת, שתיים, מחאה, השם תעזור לי, תציל אותי, אני כעסן, תעזור לי. לפני כמה ימים, זה היה לפני חול המועד, הוא סיפר לי, ידיד, הוא אמר לי, אני שמתי לב, כי דיברנו בעבר על זה, אז הוא אמר לי, אני שמתי לב, אני נוהג ברכב. לפעמים מישהו איזה נוהג לידי, יש אנשים מסכנים, באמת זה הוא רואה, למשל, הרכב נעצר, לחנות או להוריד מישהו. איכשהו רואה את זה, אבל מה זה יעזור? אתה רוצה שהוא לא יוריד, אתה לא רוצה שהוא יחנה. זה חלק מהמציאות. הוא שם את היד בכל הכוח על הצופר, ועד שהוא לא חונה, עד שהוא לא מוריד את זה ונוסע, הוא לא מוריד את היד. עכשיו, אתה עומד לי, הרבה פעמים ככה הוא סיפר לי, הוא אומר לי, אני עומד לידו, ואני אומר לו, תגיד, אתה נפלת על הראש? בן אדם, אם אתה היית צריך לחלוט, מה, לא היית חונה? אתה חייב לחלוט פה, אתה צריך להוריד פה מישהו. מה אתה, אבל רואים שזה שצופר, אנחנו מבינים, הוא לא, באותו רגע הוא לא, הוא בתוך הלחץ של היום-יום שלו, הוא לא שם לב אפילו מה הוא עושה. עצרו, הוא לא לוחץ על הצופר, הוא כולו נשען על הצופר בצפירות מאוד מעצבנות. אז הוא אמר לי, דבר יפה, הוא אמר לי, אני שמתי לב שכל פעם שיש צפירות קצת ממושכות, ולא, בפרט שזה לא צודק לעשות את זה, הוא אומר, אני מרגיש הקפדה בלב, עצבים בלב, למה אתה צופר? אז הוא אמר לי, התחלתי לעבוד על ההקפדה, אני תופס עכשיו, אני נוהג בכביש, ואני אתחיל לשים לב איפה אני מתעצבן, כדי לעבוד על הנקודה הזאת של הכעס ושל ההקפדה. אבל זה נקודה נפלאה. לשים לב בדברים קטנים, מה מעוררים לנו את הכעס וההקפדה. עכשיו, ככל שאנחנו יותר מכירים ומודעים לבחינות של המידות שמתעוררות בתוכנו, ככה אנחנו יותר מתקנים אותם. כי הכוח של היצר הרע,
כל הכוח של העץ הרע זה שלא מכירים אותו ולא מודעים לו. אם זה בעולם, אם זה בתוכנו. זה, וזה, וגם זה קשור זה, זה, קשור זה לזה. כי העץ הרע, סמך מהם, הוא מתלבש במלבושים אחרים לגמרי. עכשיו, למה הוא מתלבש במלבושים אחרים לגמרי? כי ברגע שהוא נחשף, הוא מאבד את הכוח שלו. כל הכוח שלו זה כשהוא לא גלוי לנו. רבנו ארי מסביר על היסוד הזה שאת כל הטעות של אחשוורוש, שכשהוא קרא לבשתי, אז הוא לא קרא לה לבוא עכשיו צנועה, זה לא היה מאה שערים, זה לא היה אירוע של מאה שערים, זה היה אירוע של חוסר צניעות, אבל הוא אמר לה, תלכי עם החוסר צניעות עד הסוף. אז היא אמרה לו, טיפש, אם אתה אומר לי עד הסוף, אז איבדנו את כל הכוח שלנו. כל הכוח שלנו זה בהסתרה. זה פריצות, אבל עם הסתרה. זה המהות של היצר הרע. כי ברגע שמגלים את היצר הרע, הוא מאבד את הכוח שלו. כל הכוח שלו שאנחנו לא מודעים לו. אנחנו לא מבינים בדיוק מה הוא רוצה מאיתנו. וגם פה, בנקודה הזאת, ניקח דוגמה למשל את העניין של כעס והקפדות. מה זה ההסתרה שלו? כעס והקפדה זה הוא. קודם כל זה היצר הרע. אבל מה הוא, איך הוא מסתתר? באיזה אופן הוא מסתתר? ההסתתרות הראשונה שלו זה שקודם כל הכעס וההקפדה שלי זה צודק מאוד. זה הסתרה. הוא מסתיר את עצמו. לכעוס ולהקפיד, למה זה צודק? תסתכל איך הוא מתנהג, מה, לא, זה לא צודק ככה, אדם שמתנהג בצורה כזאת, לא, זה לא נכון, זה לא הצדק המוחלט מעולם האצילות לחוס עליו ולהקפיד עליו, בגלל שקצת התקרבתי לתורה ולברסלב, אז אני לא יורה בו עכשיו, אבל לפני זה היה צריך לראות בו, לפי ההבנה שלי. אז כשאדם לא מבין שכעס והקפדה, זה בעצם ממהות היצר הרע, שם יש לו את הכוח ליצר הרע. ברגע שמבינים, זה יצר רע, פה מתחילים, ככה אנחנו חושפים אותו, וככה אנחנו מגלים אותו, ואז אפשר להתמודד איתו. לכן, הידיעה, ההבנה של הדברים, זה התחלת ההתמודדות עם כנגד היצר רע. הכלל שלו הוא כשהוא נסתר, הוא יכול לפעול את כל הפעולה. ברגע שמגלים אותו, הרבה פעמים שמתגלים, ואנחנו מבינים את המידות, כמה הן לא טובות, הן יכולות מאוד להיות עוצמתיות בתוכנו, ולוקח לנו הרבה זמן שאנחנו מתקנים את זה. אבל צריך לדעת, ברגע שאנחנו מבינים שזה לא טוב, אנחנו כבר בדרך התיקון. זה כבר דרך התיקון. יש לרבנו, בסיפור המעשיות, רבנו מספר סיפור מעשה מבין מלך ובת קיסר. אז בסוף הסיפור, רבנו מספר שהיה מלך, בן מלך קרח, היה על ספינה, והיו שם, עשו שם איזה מסיבת טבע, לא ברור בדיוק מה היה שם, איזה אירוע חברתי, ואז, מתוך השעשוע, אז הבן מלך הקרח אמר, אני אתאפס על התורן, למעלה. הבת קיסר הייתה בספינה אחרת רחוק. היא אמרה, אני יכולה לשרוף לו את המוח. אז הם אמרו לה, איך את יכולה? אז היא אמרה להם, יש לי איזה מראה מיוחדת, אני יכולה לשרוף את המוח. אבל היא אמרה להם כך, אני לא אעשה את זה עכשיו. אני מחכה שהוא יעלה לראש התורן, כשהוא יגיע לראש התורן, אני אשרוף לו את המוח. ואז שהוא ייפול, הוא ייפול לים. אז שם הרבנו כדרכו בקודש מרמז רמזים מאוד עמוקים. הבן מלך הקרח זה מרמז על קליפת המלאק. על הקשורת של הסיטרה אחת. מה הבת קיסר אומרת? עד שהוא לא יגיע למעלה ויחשוף את כל כוחותיו, את כל מהותו, אני לא אבטל אותו מן העולם. אני מחכה לבטל אותו מן העולם עד שהוא יתגלה לגמרי. שיהיה ברור בדיוק מי הוא. למה? כי אם אני מבטלת אותו בחצי הדרך, זה לא ביטול גמור. מתי זה ביטול גמור? כשהוא יגיע לראש התורן. זה בכלל ובפרט. הרב בתשע"ה שאלו את הרב אם יהיה גאולה באותה שנה, אז הוא אמר לא. אז הרב אמר, מתי תהיה גאולה? עד שהסיטרא אחא תהיה מתוחה, שהיא שולטת לגמרי, ויש לה כבר את כל הקלפים, זה הכל בידיה. אז הרב אמר את הפסוק, עד שהיא תגיד, עד הרגיע לשון שקר. שהלשון שקר רגועה ואומרת, אני שולטת. באותו רגע תתבטל מן העולם. וזה בכלליות, הפעולה הכללית של הסיטרא אחא צריכה להגיע לשיא שלה, והיא תהיה בטוחה שהיא כבשה את הכל וניצחה את הכל, ואז יהיה לה מפלה שלמה. אבל כמו שזה בכלל, זה גם ככה בתוכנו.
צריך להיות כזאת בחינה שאדם לומד להכיר את המידות שלו ואת התאוות שלו ואת השיגונות שיש בתוכו, ולדעת זה יצר הרע. לא לחסות את זה, לא לחסות את זה בהמתלאות וכן הלאה, במשחקים, להגיד את האמת, כן, זה יצר רע, בסדר, עכשיו מתחילים לצעוק על זה, לעשות מחאה, להשתדל, אבל ההכרה של הדברים, הידיעה וההבנה של הדברים, זה דבר מאוד מאוד גדול, נקודה מאוד, זה, מאוד, מאוד מאוד יסודית, כי הוא פועל איתנו, הוא יכול לפעול איתנו, כל עוד אנחנו לא מזהים אותו, ונתנו דוגמה, כמו שזה, גם רואים, רחוקים שמדברים איתם על שמירת עיניים, סקנים, לא יודעים, כן, אבל מדברים איתם על שמירת עיניים, הם לא מבינים איך אתה יכול לדבר על כזה דבר בכלל. זה כאילו אתה לקחת את המהות של החיים. יש להם הסתרה מה זה, עד כמה זה הורס להם את הנפש, הדבר הזה. כי כל העיקרון של היצרה זה לעבוד על נקודת ההסתרה. נקודה שהוא מסתתר ולא מגלה לנו בדיוק את המהות האמיתית שלו. והעבודה שלנו זה הפוך, זה לגלות את המהות האמיתית שלו. אז הנקודה של, שהזכרנו בשם אליהו הנביא, אז אליהו הנביא היה קנאי, הוא היה הבחינה של מוכיח. ורבנו אומר, יש באמת הוכחה אמיתית. הצדיקים הגדולים הם מוכיחים גדולים, הם מוכיחים גדולים מאוד, אבל הם לא מדברים ולא פועלים איתנו מתוך רגש, אלא מתוך דעת. מה זה מתוך דעת? שהם יודעים, פה צריך עכשיו לצמצם את הבן אדם, להרחיק אותו, לקרב אותו, להעלות אותו, להוריד אותו, להעביר אותו ניסיונות. הם לא עושים את זה מתוך מידות, מתוך רגשות, אלא מתוך דעת, שהם יודעים מה הדרך התיקון שלו צריכה להיות. הנקודה הזאת, זה פה אנחנו, פה רבנו מתחיל ברחמנות, ובתורה שאחרי זה, רבנו מתחיל בתוכך. ראיתי חידוש מאוד מעניין, בשם השפת אמת. השפת אמת אומר, ידוע שכתוב בזוהר הקדוש, שיש צדיק דלתתא וצדיק דלאלה. השפת אמת מביא את זה לגבי יציאת מצרים, שכתוב שבזמן יציאת מצרים, משה רבנו הלך וחיפש את עצמות יוסף. והוא לא ידע איפה הם שמו, כי הפרעו, מה הוא עשה לארון של יוסף? כתוב, זה מדרש. הוא שם שם משקולות של עופרת, והטביע אותו עמוק עמוק במים. ולמה? כי הוא ידע שעם ישראל לא יצא ממצרים עד שלא יקחו את הארון של יוסף. והוא רצה למנוע מעם ישראל לצאת ממצרים, אז איך שיוסף מת הוא כבר עשה, נפטר, אז הוא כבר עשה את הדבר הזה. וכתוב בזוהר הקדוש שפרעו עשה כישופים שלא היו מעולם לקשור את עם ישראל במצרים. אז את כל העבודה זרה והכישופים הוא השתמש כדי לקשור שעם ישראל לא יוכלו לצאת ממצרים. אבל משה, באמת משה לא ידע איפה יוסף נמצא. הוא הלך לחפש אותו, הוא לא ידע. אז מי גילה ליוסף? שרח בת אשר גילתה לו, ואז היא סיפרה לו, הם זרקו את יוסף, את הארון של יוסף עם עופרת, אז הוא לקח טס של זהב, זה, והוא כתב עלי שור, כי יוסף נקרא בחור שורו אדר לו, הוא כתב עלי שור, וזרק את זה, והארון של יוסף צף, ועלה על פני המים. רק מיכל לקח את הטס הזה. משה התעסק עם יוסף, אז הוא לא שם לב. מיכל לקח את הטס הזה, וכשעשו את העגל, הוא זרק את זה לתוך האש, ואז יצא העגל, מהטס של הזהב הזה. על כל פנים, אז בכתוב בזוהר הקדוש, רבי נתן מביא את זה, גם רבנו וגם רבי נתן מביא את זה, למה משה היה כל כך חשוב לו לקחת את, הוא דווקא כל כך טרח למצוא את יוסף? כי באותו הזמן משה היה בעולם הזה, הוא בחינת צדיק דלתתא, זה הצדיק שחי איתנו, והצדיק הנפטר זה צדיק דלאלה. משה ידע שבלי התקשרות עם הצדיק דלאלה, הוא לא יכול להוציא את עם ישראל ממצרים. חייב להיות התקשרות של צדיק דלאלה, צדיק דלתתא, כדי להוציא את עם ישראל ממצרים. זה מובא, רבי נתן מעריך בזה, וזה מובא בכמה ספרים, היסוד הזה. השפת אמת אומר חידוש מאוד מעניין על העניין של צדיק דלתתא וצדיק דלאלה. הוא אומר, צדיק דלתתא זה, אומר ככה, דלתתא דלאלה, יש צד אחד לראות את זה, צדיק בעולם הזה וצדיק נפטר. וזה גם כתוב ברבנו ארי, בפרי עץ חיים.
אבל הוא מסביר שתמיד יש עבודה של צדיק דלתתא ויש עבודה של צדיק דלאלא. זאת אומרת, יכול להיות שלצדיק עצמו יהיה עבודה של דלתתא ודלאלא. הצדיק החי איתנו, יש לו את שתי הבחינות של העבודה. ואז הוא אומר, מה ההבדל בין זה לזה? הוא אומר שצדיק דלתתא זה הצדיק שמוכיח את עם ישראל. הוכיח תוכיח את עמיתך. הצדיק דלאלא, הבחינה של הצדיק דלאלא, זה הצדיק שעולה להתבוננות למעלה ולראות איך להמשיך ולגלות את הרחמים על עם ישראל. זאת אומרת, הצדיק דלתתא אומר לנו, אתם לא בסדר. וברגע שיש לו גם את הבחינה של הצדיק דלאלא, לאותו צדיק, לקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע שהם כן בסדר. אמרתי להם שהם לא בסדר כדי שיתעוררו, לא ירדמו, שיעשו תשובה, שיתעוררו, שיעשו מה שהם יכולים. אבל ביני ובינך אתה יודע שהם בסדר. איפה ראינו כזה מקרה דוגמה? אליהו הנביא בקרמל. כי אליהו הנביא היה קשור בשתי הצדיקים. היה כלול משתי הצדיקים. במקרה אחד רואים את זה, כתוב בגמרא מסכת ברכות בדף למד ב', שם הגמרא אומרת שאליהו הנביא בקרמל הוא הוכיח מאוד את עם ישראל. הוא אמר להם, עד מתי תפסחו על שתי הסעיפים? מה זה עבודה זרה? מה אתם עובדים עבודה זרה? תחליטו. מה אתם זה? פעם אתם צדיקים הכי גדולים, אחר כך אתם הולכים לעבוד עבודה זרה? תהיו אמיתיים, תחליטו מה אתם רוצים. הוכיח אותם, אליהו הנביא. מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא אליהו הנביא? לקדוש ברוך הוא אליהו הנביא אמר, הוא אמר לו, אתה הסיבות את ליבם אחורנית. אתה יודע שהסתרת פנים והצמצומים שאתה גרמת להם, זה. מניין שהודע הקדוש ברוך הוא לאליהו הנביא שנאמר באשר הרואה אותי. כך הגמרא במסכת ברכות אומרת. פה אנחנו רואים אצל אליהו הנביא את ההתקללות של צדיק דלתתא וצדיק דלאלא. יש לו את שתי הבחינות האלה לאליהו הנביא. לפני פסח הזכרנו שראינו עוד דוגמה. עוד דוגמה לדבר הזה. אני אומר משהו, לא ראיתי זה כתוב, אני רק אומר את זה מתוך סברה, שאליהו הנביא הוא כלול משתי הבחינות, צדיק דלתתא וצדיק דלאלא, ותמיד מקשר, לכן הוא קיים כפשוטו צדיק דלאלא וצדיק דלתתא. הוא צדיק למעלה והוא בא גם למטה. הוא בעצם הצדיק שכל הזמן יורד אלינו. אז אם אתם זוכרים, הזכרנו את זה אחרי פורים, שכתוב בגמרא במסכת יומא, שאליהו הנביא בא לרב יהודה, אחד המוראים, ואמר לו, אתם אומרים, למה לא בא משיח? והוא אמר לו את זה בתוכך. כמה בתולות נבעלו ביום הכיפורים הזה בנרדה. עכשיו, זה באמת פלא. בנרדה, עיר של גדולי המוראים, ששמואל אמר, נראים לי שבילי נרדה, כשבילי דרקיה. זה כל הגדולי המוראים היו שם. ביום הכיפורים עשו עבירות של זה, אז הוא אמר, אתם רואים למה לא בא משיח? תראה כמה מקרים היה. אבל רב יהודה היה... רבי יהודה היה חכם, הוא אמר לאליהו הנביא, ומה הקדוש ברוך הוא אומר על זה? אז הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר, לפתח חטאת רובץ. רש"י אומר, אתם אנוסים. ככה רש"י כותב, במסכת יומא, דף כף עמוד על... והקדוש ברוך הוא אומר, אתם אנוסים. אז כשראיתי את הגמרא הזאת, אמרתי, רגע, אני לא מבין את אליהו, יש לי קושיה לאליהו הנביא. אז זאת אומרת, הרי, אליהו הנביא, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא מלמד זכות מלאה על עם ישראל. אבל כשהתחלת את השיחה עם רבי יהודה, אמרת לו, בתוכך אמרת לו, אתה יודע למה לא בא משיח? אתם עוברים כאלה עבירות. אבל אתה יודע שהקדוש ברוך הוא מלמד זכות שלמה, איך זה מסתדר? אבל זה בדיוק הדוגמה של צדיק דלתתא וצדיק דלאלא. אין לכן נמי, קודם כל צריך להוכיח. אחרי שאדם מקבל את התוכחה, אז אפשר לגלות לו כמה רחמים יש מהשמיים. זה תמיד צריך לחוז את שתי המידות האלה. זה, אי אפשר להיות רק למעלה ורק למטה. רק בתוכחה זה לא נכון. רק ברחמים גם זה לא נכון. צריך לדעת איך לשלב נכון, וזה העניין של אליהו הנביא, שהוא מייחד צדיק דלאלא וצדיק דלתתא. הבחינה הזאת. ראינו את זה בהרבה מקרים, את הדוגמה לדבר. גם במאורעות פורים, שהייתה הגזרה, אז אליהו הנביא הלך למשה רבנו, כתוב במדרש. אמר לו, משה, יש גזרה. מה אמר לו משה רבנו? יש צדיק שיעמוד כנגדי למטה? הוא אמר לו, כן, הוא מרדכי שמו. אז אמר לו, בסדר, אז תגיד לו, שהוא יעמוד למטה בתפילה, אני אעמוד למעלה, צדיק דלאלא, צדיק דלתתא, ונמתיק את הדין. כך כתוב במדרש, ובאמת, כך הוא מתק הדין. אז הבחינה הזאת, זה הרחמנות, באמת, זה התכלית, זה השלמות. אבל חייב להיות, הדרך אל הרחמנות חייבת להיות דרך התוכחה. זאת אומרת, שאדם לא יכול להגיד,
בורא עולם, אין עוד מלבדך, אתה עושה את הכל, אני, זה, עכשיו אני, יש עכשיו כיסאות נוח מתקפלים, מאוד קל, זה לא יקר והם מאוד נוחים, 35 שקל, כיסא מתקפל, אני שב אותו בזה, במושב האחורי של זה, אני עושה כל בוקר לים, אני יושב עד אחר הצהריים, משתזף בשבש, הכל לטובה. לא, זה לא נכון, כי צריך כן לעשות, והתוכחה זה עניין של העשייה. אז אדם צריך לעשות מה שביכולתו. אחרי שאדם עושה מה שביכולתו, הוא צריך להגיד לבורא עולם, בורא עולם, מי כאן זה רק הרחמים העצומים שלך, רק תרחם עלינו עד אין סוף. אז זה מה שרבנו אומר, רחמנות עם דעת. הרחמנות עם דעת זה שצריך לדעת שחייבים להתעורר, אנחנו חייבים להתעורר בתשובה מצד עצמנו, במעשים מצד עצמנו. לא, העולם זה לא זה. זה לא עכשיו לשבת מתחת איזה עץ קקטוס ולחלום חלומות, לראות ציפורים. זה כן להשתדל לעשות. אחרי שאדם משתדל לעשות, אז אדם צריך לעלות למקום של לראות, אבל הכל זה רחמים של הקדוש ברוך הוא. לשלב את הבחינה של דלתתה ובחינה של דיללה. תמיד לעשות זה. אדם צריך לעשות תשובה. כשאדם עושה תשובה מעומק הלב, אז עכשיו הוא צריך לדעת, אבל בדעת שהקדוש ברוך הוא יודע עד כמה אני אנוס ומרחם עליי. לאחוז את שתי, את שתי, את שתי הבחינות האלה. וזה הנקודה שרבנו אומר, זה הדעת. מה העיקר? רבנו אומר פה לשון חריפה. רבנו אמר, אם אדם לא יודע, ממש לשון מאוד חריפה, אם אדם לא יודע כי השם הוא אלוקים, והשם אלוקים, הכוונה שהקדוש ברוך הוא גם מלך. מה הכוונה גם מלך? מה הנקודה שהוא גם מלך? יש הרבה מאוד מהאפיקורסים, וגם מהאפיקורסים הגדולים שהיו בעולם, שהאמינו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בורא את העולם. הם האמינו בזה. יש תמיד שאנחנו מסתכלים על בורא ועל מולך. זה שתי בחינות. שהקדוש ברוך הוא בורא את העולם, השם, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם, מולך על העולם, זה שתי בחינות. בורא עולם, הוא ברא את העולם. כי מי שקצת מתבונן ומסתכל על נפלאות העולם, נפלאות הטבע, הוא רואה, להגיד שהכל הקראי, זה סתם טיפשות. כשאדם אומר, הכל מקרה, מה הוא מתכוון להגיד? הוא אומר, בתרגום, אני מתרגם מילולית, מה שהוא אומר. אם אדם אומר, אין בורא לעולם, מה הוא אומר? הוא אומר, יש פה עוגה, אין לה הכשר, ואם אני אגיד שיש בורא לעולם, אסור לי לאכול את העוגה. אתה יודע מה? אין בורא לעולם, אני רוצה לאכול את העוגה. זה בערך, זה הרבת המחשבה של הזה. זאת לא חושב, לא אכפת לו בכלל. אז הוא רוצה לאכול עוגו, זה הנקודה שלו. אז בורא עולם, ודאי שהאמינו שיש בורא לעולם. כל הכופרים הכי גדולים בהיסטוריה. זה נבוכדנצר, נמרוד ידע שיש בורא לעולם. אבל מה הייתה הטענה שלהם בעצם? מה הייתה הטענה שלהם? הטענה שלהם הייתה, עזב השם את הארץ. זאת אומרת, הוא בורר, כן, הוא ברא את העולם. אחרי שהוא ברא את העולם, יש לו אין סוף עולמות. מה לא להתעסק עם השטויות של בני אדם? זה היה בעצם הפילוסופיה, היסוד של המחשבה של נמרוד. מה לבורא לעולם? מסתכל, יש לו מלאכים, שרפים, חיות, אופני הקודש, עולם האצילות, אורות אלוקות, כיסא הכבוד. כל מלאך זה גובה של 500 שנים, מלאך אחד. אנחנו לא מגיעים מתחת לכפות רגליים שלו והוא כולו אש. ואנחנו פה, מה אנחנו מסתכלים, מה אנחנו מתנהגים, איזה שטויות אנחנו מתנהגים. הוא לא דיבר אליי יפה ואני כועס עליו, אז אני חצי יום עצוב. או חצי יום אני רק הולך ואני מסתובב עם מחשבות מה אני הולך לעשות לו, בגלל שהוא לא דיבר אליי יפה. או כעס, או עצבות, או תאוות, או שטויות, וכן הלאה. אז מה היה הפילוסופיה של נמרוד? עזב השם את הארץ, מה יש לו להתעסק עם השטויות האלה? מה הוויכוח עם אברהם של נמרוד עם אברהם אבינו? כי זה לעומת זה עשה אלוקים. מה אברהם אבינו טוען? אברהם אבינו אומר, לא רק שבורא עולם לא עזב את הארץ, אלא דבר ראשון, הוא מולך על הארץ. מה הכוונה? מה ההבדל בין בורא למלך? מלך מתעניין במדינה שלו, מחוקק חוקים במדינה שלו, משגיח על המדינה שלו, חשוב לו ואכפת לו מה קורה במדינה.
מצד להסתכל על הקדוש ברוך הוא כבורא, לא אכפת לו בכלל מה מציאות העולם הזה. הוא מסתכל, אנשים פה משחקים שטויות. אתה שם שתי ילדים קטנים או שלושה ילדים קטנים בארגז חול, בני שלוש, הם משחקים בחול. אבא רק מסתכל שהם לא מרביצים אחד לשני. חוץ מה אכפת לו מה הם עושים שם? משנה לו איזה ארמון בדיוק הם בונים? זה, בשבילם זה כל העולם, אבל אדם מבוגר, זה לא משנה לו. אז ככה הם תסתכלו. בא אברהם אבינו, וזה היה בעצם המלחמה של אברהם אבינו. הראש המאמינים אומר, הוא גילה אדרבה, מה שאתה רואה בתור קטנות ושטות והבל, אצל בורא עולם זה הכי יקר. למה? כי המלאכים אין להם מלחמה של יצר רע, אין להם מידות לא טובות, הם לא צריכים להתמודד, לכן הם קדושים וטהורים ועשויים מאש וכן הלאה. כל העניין של הקדוש ברוך הוא זה אותו אדם, אותו יהודי שנמצא פה בעולם הזה ומכעיסים אותו והוא מתגבר על מידת הכעס. כשהאדם מתגבר על מידת הכעס, זה מתגבר על איזה שיטה והאדם נלחם ממשהו, זה יקר אצל הקדוש ברוך הוא פי אין סוף מכל עבודות המלאכים. למה? כי להם אין ניסיון בזה, ולנו יש ניסיון. אז מה למעשה אברהם אבינו גילה כנגד נמרוד, בוויכוח, את גודל החשיבות שיש לקדוש ברוך הוא דווקא בעבודתנו בעולם הזה. זה שנמרוד טען, העבודה לא חשובה אצל הקדוש ברוך הוא כי זה שטות. אברהם אבינו, אם אתה מסתכל בחיצוניות, נכון, זה שטות. אבל תבין, למה יהודי הגיע לשטות הזאת? כי יש לו יצרה. ומי נתן לו את היצרה? והקדוש ברוך הוא נתן לו את היצרה. לכן עבודה קטנה כביכול כנגד היצר הרע היא יותר גדולה מהעבודות של שירת המלאכים כשזה בלי היצר הרע. זה בעצם היה הוויכוח בין אברהם אבינו לבין נמרוד. עכשיו למעשה מה גילה בזה אברהם אבינו? את בחינת המלכות של הקדוש ברוך הוא. החידוש זה ראש המאמינים, זה לא מצד שהוא ראש המאמינים שהוא בורא לעולם, אלא שהוא מלך על העולם. הוא לא רק בורא עולם, הוא גם מולך על העולם. ומולך זה מתייחס, זה ההשגחה פרטית, ההשגחה כללית של הקדוש ברוך הוא על העולם. למעשה זה היה, וזה עיקר הדעת, עיקר שלמות הדעת, היסוד של שלמות הדעת זה, וזה הכוונה, ואתה הורית על הדעת כי השם הוא האלוקים, כי השם הוא האלוקים, אלוקים זה העולם הזה, זה הנהגת העולם הזה, והקדוש ברוך הוא רוצה, עיקר הרצון שלו, עיקר ההתייחסות שלו, עיקר תכלית הבריאה, זה המציאות של העולם הזה. נמרוד זלזל במציאות בני אדם, ואברהם אבינו ידע את גודל הערך של עבודת בני אדם, וזה נראה לך נמוך, שטויות, אז זה למה זה לא נמוך בשטויות? כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את היצרה, והעיקר זה פה המלחמה כנגד היצרה. אז זה היסוד הראשון של העניין של הדת. זה מעניין שרבנו ארי כותב שבכל ברכה שאנחנו מברכים, אנחנו ממשיכים שפע. יש סדר, כמובן שבכוונות זה, יש שם סדר מאוד מדויק בכל מילה ומילה של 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 מטבע הברכה. ויש באופן כללי אנחנו ממשיכים מדרגות של שפע. בלשון המקובלים זה יש שם בכלליות יש שלוש מדרגות של שפע שאנחנו ממשיכים, שזה נקרא עיבור יניקה מוכין. זה לא משנה כרגע מה זה בדיוק, אבל זה מדרגות של השפעה, כי כל פעולה שאנחנו עושים אנחנו ממשיכים שפע. אדם עושה מצווה, אדם מברך, אדם מתפלל, כל פעולה שאנחנו עושים מורידים שפע. אז בכללות, בפרטות אפשר לפרוט את זה, זה מתפרט להרבה דברים, אבל בכללות זה תמיד מתחלק למדרגה הראשונה, עיבור, מעל זה יניקה, מעל זה גדלות, או מוכין, או גדלות. זה מאוד מעניין שבמטבע הברכה, מתי אנחנו מגיעים לשפע של גדלות? באיזה מילים אנחנו מגיעים לשפע של גדלות? במלך העולם. ברוך אתה השם אלוקנו, תראה מה אנחנו אומרים פה, אנחנו אומרים פה שמות קדושים. קודם כל ברוך, ברוך זה המשכה, להבריך, זה להמשיך מלמעלה, מהאין סוף, לפה, מעולמות הרוחנים העליונים, אלינו, זה המשמעות של ברוך. מכאן, שימו למה אנחנו אומרים, ברוך אתה, השם אלוקנו, אתה השם אלוקנו, זה, אנחנו פונים ישירות לקדוש ברוך הוא בשמות קדושים, וכל זה נקרא מדרגה של מוכין דייניקה. מתי אנחנו יכולים להמשיך במדע הברכה? מתי ממשיכים במדע הברכה? מוכין גדולים של שפע גדול במלך העולם. רק כשאנחנו מגיעים למילה מלך, אז ממשיכים את הגדלות. למה? כי העיקר זה להגיע למילה מלך.
עיקר השלמות הפעולה זה שאדם יודע בורא עולם הוא מלך של העולם, הוא משגיח על העולם בהשגחה כללית, פרטית. וככל שאנחנו יותר משיבים את זה ללב, יותר מבינים את המושג הזה, למעשה בזה אנחנו יותר, בנקודה הזאת, אנחנו יותר נשלמים בדעת האמיתית ובאמונה. אז הנקודה של הדעת זה לדעת את המלכות, למלכות של הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל זה לדעת שבורא עולם לא רק ברא את העולם, גם מולך על העולם. זה יסוד אחד. יסוד נוסף בעניין המלכות. בעניין המלכות זה שהקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא עושה, קודם כל אנחנו מבינים בבחינה הראשונה, היסודית של האמונה, הדעת האמיתית, קודם כל יש לעולם מלך. זה היסוד הראשון. זה היסוד הראשון. היסוד השני שצריך לבונים על זה, זה לדעת, הוא עושה את הכל. וכל מה שהוא עושה זה הכל לטובה. זה הבחינה השנייה, לבנות את קומת הדעת. הקומה הראשונה של הדעת זה שבורא עולם עושה את הכל בדרך המלוכה, זאת אומרת הוא מולך עלינו, הוא נמצא, הוא נוכח, הוא נמצא בתוך המציאות שלנו, בתוך החיים שלנו, ואין שום דבר שלא בהשגחה פרטית ממנו. אבל השלב הבא זה גם לדעת שכל מה שהוא עושה זה הכל לטובה. מדוע? כי פה יש לנו זה ניסיון. זה ניסיון שאנחנו עוברים בעולם הזה חוויות לא נעימות. הרבה פעמים אנחנו עוברים חוויות לא נעימות. ואז אנחנו יכולים להתעורר בקושיות, בכעסים, בהקפדות על הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה ככה? למה אתה מנהיג את העולם? אם היית מתייעץ איתי, וזה האמת שאתה צריך להתייעץ איתי, הייתי משפר את ההנהגה. יש לי הצעות ייעול ושיפור. הם הנוטים היושבים עם המלך במסיבו. זה פסוק בספר דברי הימים. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא התייעץ איתנו. משם נמשך לנו בעולם הזה שבעצם הקדוש ברוך הוא חייב להתייעץ איתנו. יש פה כמה דברים שלא התייעץ איתנו, ואני לא אומר שזה לא טוב, אבל יש מקום לשיפור. עכשיו כל האמונה, הקומה השנייה של האמונה זה לתקן את האחוז הזה שצריך לשפר. זה עבודה, וזה כל מן דוד רחמנא לטב עביד. זה הקומה השנייה. הקומה השלישית של הבניין הדעת והאמונה זה לדעת את החשיבות שלנו. לדעת את החשיבות של נשמות ישראל, ולדעת שכל הבריאה כולה, מראשיתה ועד אחריתה, על כל פרט הכי קטן. אתם יודעים כמה כוכבים יש עכשיו בשמיים? עכשיו יש, אתם יודעים, יש עכשיו שיטות חדשות לגלות את הכוכבים. יש, אני אגיד לכם באופן כללי, אם אדם יוצא מחוץ ליישוב, הכוונה מחוץ ליישוב, במקום שאין שום אור, כי כל אור בעולם הזה הוא מפריע לראות את הבהירות, ויש לילה הכי בהיר בעולם, יש לילות בהירים, שום ענן, שום אובך, שום מניעה, כמה כוכבים אדם יכול לראות? זה מציאות היום, זה קצת קשה לנו להגיע לזה, אבל אפשרות, לנסוע למצפה רמון, שהם עושים את זה במצפה רמון. כמה כוכבים נראה? אפשר לראות, לספור עד 8,000 כוכבים. אדם יספור בשמיים ויגיע ל-8,000 כוכבים. בעין רואים את זה. עכשיו, יש לנו היום כבר אמצעים קצת יותר משוכללים לראות את הכוכבים. כמה כוכבים כרגע, נכון לעכשיו, כמה כוכבים יש בשמיים? הערכה, אני לא רוצה להגיד מספר מדויק, למרות שלפי הגמרא כן אפשר, לפי הגמרא במסכת ברכות אפשר להגיד מספר מדויק, אבל זה מאוד מעניין שהמדע התחיל להתקרב לזה, למסכת ברכות, אחרי שהשקיעו כמה מיליארדים של דולרים להטיס איזה תחנת חלל מחוץ לאטמוספירה, אז עכשיו הם מתחילים להתקרב למספר שכתוב במסכת ברכות. כרגע זה עומד על מיליארד גלקסיות, שבכל גלקסיה יש מיליארד כוכבים. זאת אומרת, זה מיליארד כפול מיליארד. זה מספר הכוכבים, פחות או יותר, כן? זה דרך אגב, זה מתחיל להתקרב למספר שכתוב בזה, בגמרא מסכת ברכות. לכן אנחנו מקווים שזה אמת. בגלל הגמרא אנחנו מקווים שזה אמת. לא בגלל התצפיות שלהם. אז יש מיליארד כפול מיליארד כוכבים. אי אפשר להבין את זה. איזה מרחקים, איזה מספרים. יש כוכבים, שהגודל שלהם הוא פי חצי מיליארד מכדור הארץ. זאת אומרת, צריך בערך חצי מיליארד כדור הארץ כדי שיהיה גודל של כוכב אחד.
זה קבוצה של כוכבים איזה. כל זה בורא עולם, ושואלים את השאלה הזאת, הרב דסר במכתב מיליהו ועוד שואלים, שמה הוא ברא כל כך הרבה כוכבים? ומה הצורך בכל כך הרבה כוכבים? וזה... אז יש, באמת יש איזה כמה תשובות ותשובות גם עמוקות, הדבר הזה. אבל איך שלא יהיה, כל זה בשבילנו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא גלקסיות, אין סוף מרחקים, מיליארד שנות אור, שזה מרחק לא נתפס, וכל הכוחות האלה, והכל הכל, הכל, אתם יודעים בשביל מה? בשביל שיהודי יגיד, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בשביל כל פעולה של כל יהודי, הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה המופלאה הזאת. את כל זה. עכשיו, זה קשה להאמין בזה. מה, רגע, אתה רוצה להגיד לי שכל הכוחות העצומים האלה, זה כולל הרי את כל המלאכים וכל העולמות, והכל, הכל, הכל, זה בשביל שאני פעם אחד אזכה לשתוק שצמצמו אותי, ביזו אותי. בדרך כלל גם לא מבזים אותנו, רק לא מדברים איתנו לפי כבודנו, כי אנחנו מקפידים מאוד על זה בדור שלנו. אז לא דיברו איתנו לפי כבודנו. אז בשביל פעם אחד שאני אשתוק, בשביל זה נבראו מיליארד כפול מיליארד כוכבים. בשביל זה הקדוש ברוך הוא, מה התשובה? כן, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה. וזה למעשה להשיג את האהבה האינסופית שיש לקדוש ברוך הוא לנשמות ישראל. זה כמעט לא נתפס שכל הבריאה המופלאה הזאת נבראה בשביל כל יהודי. בשביל כל יהודי, בשביל התחזקות הכי פשוטה של יהודי, שווה לברוא מיליארד כפול מיליארד כוכבים. אנחנו לא יכולים להבין את זה עכשיו, את גודל הדבר הזה. רבי נתן כותב דבר נפלא מאוד בליקוטי הלכות, אומר שבית המקדש היה בנוי, כידוע, כל שלב יותר מקודש מהשלב הקודם. עזרת הכהנים מקודש מעזרת ישראל, ההיכל מקודש מעזרת הכהנים, קודש הקודשים מקודש מההיכל. אז רבי נתן מסביר, וזה כתוב הרבה בספרים, שכנגד כל מדרגת קדושה יש מציאות ועבודה רוחנית. יש איזה תיקון רוחני כנגד כל אחד ממדרגות הקדושה שיש בבית המקדש. זה דברים, זה הרבה כותבים את הנקודה הזאת. אז רבי נתן אומר, מה זה כנגד, מה העניין הרוחני, המציאות, העולם הרוחני, כנגד ההיכל. ההיכל זה היה לפני הכניסה לקודש הקודשים. בהיכל היה המזבח הזהב, המנורה והשולחן לחם הפנים. ואז היה פרוכת, ומאחורי הפרוכת היה קודש הקודשים. אז רבי נתן אומר, מה הקדושה שיש כנגד ההיכל? אז רבי נתן אומר, שהקדושה כנגד ההיכל, שהאדם משיג, שהקדוש ברוך הוא בורא את כל העולמות, מולך על כל העולמות, ואין שום תנועה בבריאה בלעדי מציאות הקדוש ברוך הוא, וזה כנגד קדושת ההיכל. אז הוא שואל רבי נתן, אם זה קדושת ההיכל, אז מה נשאר עכשיו להשיג בקדושת קודש הקודשים? כבר בקדושת ההיכל אמרת לי שיש את הכל יש בקדושת קודש, בקדושת ההיכל. מה עוד אנחנו יכולים להשיג? כי קודש הקודשים צריך להיות מדרגה עוד יותר גבוהה. אז מה יש להשיג שם? אז הוא אומר, רבי נתן אומר דבר נפלא. הוא אומר, בקדושת קודש הקודשים זה להשיג את חשיבות נשמות ישראל. זאת אומרת, המדרגה הגבוהה ביותר בהשגה זה להשיג את חשיבות נשמות ישראל. יש פרוכת, שזה משם המניעות, שאנחנו לא מחשיבים את העבודה שלנו מהבחינה הזאת. למה? כי היצר הרע מאוד מקפיד על זה, שהוא אומר, תראו, פעם בשנה לא לכם היה מותר להיכנס לקודש הקודשים, רק כהן הגדול, וגם כשהיה בית המקדש. אז הוא בא וטוען, הוא בנה על זה תורה, שלכן אסור לנו להתבונן בחשיבות שלנו. הוא מונע מאיתנו להרגיש, להבין. למה הוא מונע מאיתנו את זה? אתה יודע למה הוא מונע את זה? כי הוא יודע שאם יהודי ידע וירגיש קצת את החשיבות שלו, הוא מיד הופך להיות הצדיק הכי גדול בעולם. כל מה שאדם אין לו כוחות הרבה פעמים, או חיות או התעוררות בעבודת השם, כי הוא לא משיג באותו רגע כמה גדולה המעלה של העבודה שלו. כי אם הוא ידע כמה גדולה העבודה שלו, למשל אם אדם עכשיו אין לו כוח לקום מהמיטה בבוקר, יש מניין בשבע, אבל גם בשמונה גם יש מניין. עכשיו, מה העניין של שבע? מה זה? בשמונה, עכשיו, מתי זה מגן אברהם? 8:25. מחר בואו כזה 8:25, בירושלים. אז אם אני מתפלל במניין של שמונה ואני מזדרז בפסוקי דזימרה וביוצר אור, אז אני אפילו אגיד את זה לפני הזמן של המגן אברהם. מה יש עכשיו לדחוק את המיטה ואת השאלה לקום בשבע, להתפלל בשבע? אפשר להתפלל בשמונה. עכשיו, אם אדם היה יודע שיש
צבא שלם של מלאכים שמחכה לתפילה של השחרית שלו. איך היינו מזנקים מהמיטה? לא היינו הולכים לישון אם היינו יודעים כמה מלאכים מחכים לזה. אבל אנחנו לא מאמינים בזה. זאת אומרת, זה לא מושב אל הלב שלנו. אז הקומה הנוספת של הדעת, אמרנו שקומה ראשונה של הבניין הדעת זה לדעת שבורא עולם פועל את הכל. הקומה השנייה זה לדעת שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל לטובה. הקומה השלישית זה לדעת את החשיבות שלנו. לדעת עד כמה חשובה העבודה שלנו למעלה. רבנו אומר, וזה נקרא בניין הדעת. אז פה רבנו, ומי שאין לו את היסודות האלה, רבנו אומר, הוא בכלל לא נקרא בן אדם. כי בן אדם זה נקרא, המושג אדם, המושג אדם זה אדם, זה אדם שיש לו את הדעת הזאת. כשאדם אין לו את הדעת הזאת, אז רבנו אומר פה לשון הזה, אינו מן היישוב, ואינו מכונה בשם הדעת, אדם כלל, רק הוא בבחינת חיה בדמות אדם. זה מאוד חריף מה הלשון של רבנו, מה שרבנו אומר פה. זאת אומרת, מפה, כי רבנו רצה להדגיש לנו את הנקודה הזאת, עד כמה הכל זה, בעצם כל הבריאה, כל העבודה שלנו, כל המציאות שלנו, זה העניין של להשלים את הדעת. והיסודות הראשונים של הדעת, אני חושב שאני נראה את זה, יאללה, אבל היסודות הראשונים של הדעת זה בנקודות האלה.